עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום למשורר הבית שלנו, מירון חיים איזקסון. שלום. שלום לכם יקרים, משהו אחר לגמרי, גם לזה זקוקים. אתמול בבית נשיא המדינה הענקנו, אני אומר בלשון רבים, כי הייתי אחד השופטים, יחד עם אנשים טובים, חנן אלשטיין, בילה בן אליהו, ענת ריבלין, הבת של הנשיא, ושירי לב-ארי, פרס אשת נשיא המדינה, מיכל הרצוג, על שם נחמה ריבלין, למשורר שחר מריו מרדכי, שבספר נהדר שלו, עבור את הלילה בלא האש, מספר איך זה לגדול לאבא שנפצע קשה במלחמת ששת הימים, בגופו ובנפשו, וזה מתחבר, הספר הנהדר הזה, עם כל המאורעות בפגיעה של הנפש והגוף של השנה הזאת, ואני אקרא כדוגמה קטנה את השיר הבית. הבית דמם ימים ולילות, על אף שפרצו אליו וממנו קולות. בבית 5 אנשים אילמים, דיברו ללא הרף, מבוקר עד ערב. אבא, אמא, אחות, אח, ולימים בודדים כלבלב שנקרע ממני והבית נבח. לא טוב היות האדם לבד, בבית הומה אדם. אני חושב שמדבר ושותק בעד עצמו, עם תיאורים מאוד מקציבים על שהאמא תתלה אבא בצורה יוצאת מהכלל, שהאבא שהיה כדורגלן פעיל, היה כאילו המשיך לשחק מול הטלוויזיה כשהיו מראים משחקי כדורגל, ואני חושב שהנפש והלב יוצאים אל הדבר הזה. שחר מריו מרדכי, חתן פרס אשת נשיא המדינה לשירה עברית. ברכות לשחר. מירון חיים איזקסון, תודה רבה לך. תודה לכם וכל טוב. שמולי ומחייך על כל דבר שאני אומר, אני כבר לא יודע מה לעשות. זה משפט יפה אבל. בבקשה. לא טוב היות האדם לבד, בבית הומה אדם. שחר מריו... רגע, אני לא פתוח, לא יודע למה. שחר מריו משורר נפלא, והטקסטים שלו הם... הטקסטים שהם מספרים, שחר מריו אביו היה שחקן מכבי חיפה. הטקסטים שלו הם קוראים יותר ממה שאנחנו יודעים על שירי מלחמה, נקרא לזה כך. יפה. סיימנו. אנחנו סיימנו.